אנחנו התכנסנו היום כי לאישה הודיעו לי שאני אחת מהנשים המשפיעות בשנת 2021. אני חושבת שבעקבות כל מה שקרה עם הקורונה, שבלמה לנו את העשייה בעצירת פתע, ממש ככה. כל התוכניות שהיו פשוט ירדו לטמיון. אנשים נעצרו ואנשים פשוט גם לא התפרנסו. אז העובדה הזו בעצם גרמה לי לפנות לכל גופי התקשורת, פשוט להשמיע יצירה ישראלית. תעשו את זה, מפני שאני חושבת שברגעים האלה שהקורונה כל כך השפיעה וטלטלה את כולנו ונותרנו ללא עבודה וללא עשייה, לפחות התמלוגים בעקבות ההשמעות, זה לפחות משהו, זה משום דבר למשהו. הפנייה הזו שלי ושאיתי חתמו למעלה מ-300 אומנים בטווח הכי רחב של העשייה של התרבות הישראלית, חלחלה והשפיעה. זה רגע של סולידריות, רגע של שאנחנו אחד בשביל השני, תנו כתף. למה כל כך חשוב לך דווקא התרבות הישראלית? למה יצאת להילחם דווקא על זה? אני חושבת שבלי שום קשר לענייני העבודה שלנו, אנחנו המדינה היחידה בעולם שהיא דוברת עברית. וזה בעצם התרבות שלנו, וזה הנכס הלאומי שלנו, זה גם השפה וגם הדברים שעליהם אנחנו נשענים. בגלל שאנחנו ייחודיים, בגלל שאנחנו יוניק. איזה תגובות קיבלת בעקבות הפנייה הזו? קודם כל, ההיענות של טווח כל כך רחב של אנשי תרבות שנענו לקריאה שלי הייתה מרוממת ומרגשת מאוד. שלמה ארצי עזר לי בגיוס גם, וגם אביב גפן, וזה חלחל, ואכן, באמת, זה הוכח בשטח שרמת ההשמעות של, גם של מוזיקה וגם של בכלל הצריכה הזאת של תרבות ישראלית נענתה. נולדתי מבכי, מכאב בלתי רגוע. את מרגישה שיצרת שינוי, שהשפעת על אנשים? אני קטונתי מלהרגיש ככה, אבל עצם העובדות, אני חושבת, מחלחלות, והעובדות בשטח מוכיחות שאכן זה השפיע. אז אם תרמתי, אני מאוד, זה משמח אותי. אנחנו כבר שנה, כמעט שנה, בתקופת הקורונה. את מרגישה שיש בך גם איזשהו כעס על מקבלי ההחלטות, על מה שקרה לתרבות הישראלית בשנה הזו? אני שומעת מומחים שטוענים שאפשר היה למשל למנוע את הטיסות בתחילת, עוד במרץ שעבר, במרץ 2020, את הנהירה ההמונית של במטוסים של כל מיני שהגיעו לארץ, אפשר משם צריך היה לעצור את זה, ויכול להיות שלא היו עוצרים את זה, את הכניסה לארץ, לא היינו במצב שבו אנחנו נמצאים עכשיו. הרגשת שהתקשרו מלאישה ובישרו לך שאת אחת מהמשפיעניות שלנו לשנה הזו? תמיד שחולקים לי מחמאות כמה בי הילדה מחיפה שתוהה איך זה קרה לה, אני עוד בצופים, אני עוד בלהקת הנחל מנטלית, וזה באמת מרגש, זה משהו בי אומר, וואו, לא יאמן, איפה אבא, איפה אמא, לספר להם. אני פשוט עושה את דברים שאני מאמינה בהם, ואם זה יוצר את מה שזה יוצר, אז מאוד, זה משמח ומחמיא. לסיכום, היית אומרת שיש לנו כוח להשפיע? אם אתה באמת הולך עם האמת שלך ואתה הולך איתה בצורה נחושה, אז כן, יכול להיות שאתה יכול להשפיע, בהחלט. השנה הזו, אני חושבת, לימדה אותי להעריך מאוד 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 את כל הנשים באשר הן שמתמודדות וצריכות לתמרן בין העבודה. אני יכולה לדבר למשל על הבת שלי, שהיא עורכת הדין אלונה תומר, שהיא מז'נגלרת בין העבודה לבין, במשרה מלאה, לבין היותה אימא לפעוטה בת 2.5, הנכדה שלי כרמל, וזה לא פשוט. להיות גם לטפל בענייני הבית השוטפים, גם להיות, לעבוד במשרה מלאה וגם להיות אימא, באמת שפו לכל אותן נשים.